גם מבחינת האנשים שהגיעו לכנס, יש כאן, אני חושב שהכי צעיר בגיל 9, מהאנשים שנרשמו עד גילאי 60 מגיעים לכאן, מילדים וחיילים עד מנהלי חברות אבטחת מידע. זה שובר מאוד את הסטריאוטיפ הרי של ההאקרים כאנשים מתבודדים, רואים פתאום שזה קבוצה של אנשים מתקשרים והם לומדים אחד מהשני. זה סטריאוטיפ שהוא לא נכון, יש כאן קבוצות, יש בחדר הוורגימס, שזה משחקי ההאקינג, קבוצות של האקרים שמנסים ביחד לפרוץ את המערכות. אם יש לי את המפתח ואני יכול לבצע תהליך שנקרא decryption ולהוציא את הסיסמה מתוכו, אז ברמת העיקרון אני אוכל לראות הכל. אם אתם שואלים אותי, אני יודע שהרשויות האמריקאיות וגם באירופה, אין לי ספק שהם מאזינים לכל התעבורה שעוברת, שאנשים לא יחשבו שאם מדברים בסקייפ הכל מוגן והכל סגור. מן הסתם שאם מעבירים כרטיס אשראי זה גם כן עובר אולי מוצפן, אבל עדיין זה עובר במספרים, כי הם צריכים לדעת את המספר בסופו של דבר. בוא נצא מנקודת הנחה שאם אני לא יכול לפצח את ההצפנה, כן. אבל אני כן יכול לעמוד בינך לבין השרת, אז אני אנסה להתחזות אל השרת שאליו אתה רוצה להתחבר. אני אציג לך סרטיפיקציה שלי, סרטיפיקציה שאתה מצפה לקבל, כאילו מהשרת, ואז אתה תשלח אליי את הסיסמה והיוזרניים שלך בצורה רגילה. קיצור, אתה תשים איזה SSL שלך ו... זה מה שנקרא monkey in the middle. אוקיי. התופעה של לימוד האקינג בגיל צעיר היא תופעה עולמית, לא ניתן לעצור אותה. זה הטרנד. מכיוון שלא ניתן לעצור אותו, צריך לחנך אותו. והמטרה שלי כאן זה לתפוס את הילדים האלה, לעזור להם להתגייס למקומות הנכונים בצה"ל, ואם לא בצה"ל, לאחר מכן במקומות אחרים. מה מצב האבטחה במדינת ישראל? האם הוא בסדר, לא בסדר, גרוע? תלוי למי משווים. לנו, הישראלים, יש יתרונות וחסרונות. היתרון שלנו, מאלתרים נהירים ומקצועיים, לעתים מהווה נקודת תורפה. וכשמדובר בריצת מרתון, אנחנו לא תמיד מספיק טובים. אבל סך הכל, גם אם הייתי רוצה לצורכי קידום הפורום לומר שאנחנו במצב היום ונורא, אנחנו לא במצב היום ונורא. אני חושב שכל אחד מאיתנו חייב להבין את הסיכונים שקיימים ברשת. יש דברים שלפעמים יפה ועדיף לשמור בינינו לבין בינינו, או להעביר את זה בצורה ישירה בין שני חברים, ולא לכתוב בפייסבוק, היום אני במסיבה הזאת, מחר אני נמצא שם, ואתמול הייתי פה, והנה זה חברה. לא, ממש לא, זה לא עובד ככה. סטולקר יישב ויאזין, ינתח את התעבורה, ובן אדם מקצועי יישב על, לא משנה מי הוויקטים שלו, במשך שבוע, שבועיים הוא ילמד, ואם אני יודע, לצורך העניין, מה עשית אתמול, מה עשית שלשום, מה עשית שבוע שעבר, סביר להניח שאני יודע מה תעשה בעוד שבוע.